סיפורים מאת מיכה יוסף ברדיצ'בסקי. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Recording by Omri Lernau, מבשרת ציון, ישראל. הקלטה זו של LibriVox נמצאת במרחב הציבורי. הוקלט על ידי עומרי לרנאו, מבשרת ציון. מחוץ לתחום, מערפילי הנוער. קטע ראשון, שבכתב ושבעל פה. זה לעומת זה. אבי היה טוב לב, התהלך ברוך עמדי, ומעולם לא ישרני. ואימי התנהגה עמדי לפעמים במידת הדין, ותדקדק אימי. אבל עם כל זה לא זזה ידי מתוך ידה. הסיפורים והמעשיות שהיו שגורים על פיה היו לוקחים את לבבי. ובשעה שפתחה את פיה לספר מעשה שהיה או שלא היה, מיד עזבתי את חללי עולמי הקטן והייתי משתקע בשיחותיה. כבן 5 הייתי ולא ידעתי עוד כתב ולשון. וכשנכנסתי לחדר ולמדתי לקרוא אשורית, חלתה אימי וטיפול למשכב, וניסיתי לקרוא בסיפורי מעשיות הכתובים בשפה המדוברת. וכאשר החילותי ללמוד ולהבין את החומש, והאבות ואימהות לא היו מוזרים לי עוד, והייתי בקי בהם ובשמותיהם, מצאתי כר נרחב בספרי בעלי האסופות אשר לבנות ישראל, והייתי שוקד עליהם. וכאשר גערה בי אמי, הייתי מתגנב לחדר אחר, והייתי קורא בקרן זווית. כאשר גדלתי והייתי לבן 7, נפתחו לפניי שערי הגמרא. הרבי היה מצווה מאבי להתקיף עליי משנתי, אבל כיוון שדשתי, דשתי, ומכל השיעור שהיה שונה לרבי, לא נשארה בליבי רק המשנה, כלומר סיפור המעשה. וכשבאתי אל השקלה וטריה של הגמרא, לא מצאתי את ידיי ואת רגליי, ולא ידעתי מהי דקאמרי רבנן. בנוהג שבין המלמדים, כשמתחילים ללמד גמרא לבר בי רב, אינם פותחים ברשע של המסכתה כי אם מהמצעתה. גם אני אכילותי מפרק המפקיד, עד שבאתי אל הפרק שניים אוחזין. שניים אוחזין בתלית, זה אומר אני מצאתיה, וזה אומר אני מצאתיה. האין זה מעשה? שניים רוכבים על החמור. האין זה מאורע רב? המשנה לקחה את לבבי, ואפנה אל מורי בשאלה. רבי, הלא מהמשנה לבד אנו יודעים את סיפור המעשה, והגמרה למה לנו? טיפש, ענה לי רבי בקריצת עין. זאת ועוד אחרת הוספתי לשאול. המשנה מספרת כי שניים רוכבים על החמור. ומדוע תסתום ולא תפרש מי הם הרוכבים? ראובן ושמעון או מנשה ואפרים? אוי, טיפש. יגד לי, מורה טעמו של דבר. טיפש, יודע אני כי רק מעשיות אוהב אתה. אבל גמגמתי לאמור. טיפש, חושב אתה כי הכל כתוב בתורה כהחומש, אבל החומש לחוד והגמרה לחוד. האם הגמרה לא תורה היא? טיפש, גם היא תורה, היא ניתנה למשה מסיני. אבל החומש היא תורה שבכתב, והגמרה תורה שבעל פה. ומדוע לא נתן אלוהים בבת אחת? שאלתי זו לפי תומי הרעישה את רבי ויגער בי בנזיפה. חדל לך לשאול, שים אל הגמרא עיניך. בדברים האלה דחה אותי מורי, אבל בליבי
נקרא שאלתי זאת ימים רבים. מי שלא היה בכותב, מתד יתווה על נהר יתרן ועל מי מעיינות בשנת 5632 ליצירה בהושנה רבה, לא ראה שמחה מימיו. החמה יצאה להעיר, לעיר כותב ולדרים בה, וקוויה המופזים נפלו על כותלי הבתים לכבוד החג. כל יושבי העיר מפזזים ומחרקרים ברחובות קריה, ועותרים את החופה הפרוסה על גבי כלון צעות, כל תוף ועוגב ישמע, הוא כל שמחה, כל תרועה. ספר תורה חדש, ספר תורה יובא היום אל הארון, ומי זה לא ישמח? מי זה לא יצא לכבדו באורים? כל העם, למי גדול ועד קטון, הומה ברחוב. גם השפחות והאימהות לקחו את הילדים על זרועותיהן, ותצאנה לראות בשמחת התורה. רק בבית איש חסיד אחד יושבים כ-20 חברים מסביב לשולחן ומשוחחים. מדוע פורשים אלה את עצמם מן הציבור? הלא תרי שמחות יש כאן, שמחת הרגל ושמחת התורה. אמנם כן, תרי שמחות יש כאן, אבל גם תרי כיתות חסידים יש כאן. כיתות שאינן נוחות זו לזו, ולכל אחת רבי לעצמה ובית תפילה לעצמה. הללו אינם יכולים לשמוח עם מתנגדיהם ובשמחת תורתם. אבל איך ישבו בלי מעשה בעת שחסידי קרובץ שמחים וצוהלים? ומדוע לא כתבו גם הם הספר תורה? למה יעמדו חסידים אחרים בראש? פתאום התעורר אחד ממושבו, ויפתח את ארגז ספריו בפנים צוהלים, ויאמר, שמעו נא רבותיי, אתם ידעתם כי יקרים לי ספריי כבבת עיני. ומה גם השס הזה, אשר ירושה ונחלה היו לי מבית אבא, שס קדוש שנתפס בסלוויטה. את השס הזה הריני נותן במתנה לבית התפילה שלנו, ואותו נוביל בתופים ובמחולות. כי למה ייגרר חלקנו מחלק חסידי קרובץ? הם המביאים היום לבית מדרשם תורה שבכתב, ואנו תורה שבעל פה. קומו אחי, התעוררו. עד מהרה הביאו כדי יין, וישתו החסידים, ויצהלו, ויוליכו את השס של חברם לבית תפילתם, ויקיפו את הבימה בכל ראות ושמחה, בהתעוררות והתלהבות. גם רבי בתוכם רוקד וצוהל. ואנוכי עומד ורואה במחזה ומתבונן בדבר. ראה אותי מורי וניגש אליי ויאמר, טיפש, היודע אתה איפה, מדוע לא ניתנו התורה שבכתב והתורה שבעל פה בבת אחת? קטע שני, וחמתה וחיוורתה, היצר הרע והיצר הטוב. עברו ימים, מחלת אמי גברה ותמות, ותשאיר אותי ואת אחיי ואחיותיי לאנחות. אבי התאבל עליהם איזה ירחים, וככלות ימי האבל לקח לו אישה חדשה, ויביאנה לביתו. האישה הזאת הביאה איתה את בנותיה מבעלה הראשון, ותהיינה לנו לצרות חיות. אחר כך ילדה גם לאבי בנים ובנות. ואבי עני בימים ההם, כי נכסי מלוג של אמי הלכו לאבדון, ומשמרת הרבנות חלקלה אותו במידה מועטה. על ישראל שמריו, על שמריו פרנסתו. עינה של אשת אבי הייתה צרה באורחים כמונו, ותחל להיות צופיה הליכות ביתה. ימים עברו, וממציאי החדשות המציאו עוד דבר פלא אחד. ביקשו ומצאו שהשמרים אינם צריכים להיות נוזלים כמים ונמכרים במסורה, ואפשר לעשותם גם יבשים.
נחתכים הם באזמל ונמכרים במשקל. ותכף החלו בני העיר להביא להם שמריהם מן הכרח הסמוך. לשב גער צדיק הסביבה ביושבי העיר שלא יקפחו פרנסת רבם. לשב פסק אבי להורות ולדון איזה שבועות. אנשי קוטב הכירו שיבש ולח יבש עדיף, ויבקרו את היבש. ואבי בכל רוע מעמדו לא שמע לכל אשתו לאסור את השמרים היבשים שיצא עליהם לעז משום חשש תערובות חלב. באומרו, מוטב שיהיו שוגגים ולא יהיו מזידים. ומה גם כי החשש אינו ודאי, ואין חכם אוסר לתועלת עצמו. העניות גברה בביתנו, העוללים שואלים ללחם, ובעודו בחפם יבלעוהו. חשבה אשת אבי בדבר, ותבקש, ותמצא תחבולה, לאפות לנו בימי השבוע לחם שחור, לחם אשר הגריס כחצץ שינינו. אנש אותנו אלוהים בלחמה עניה בימות החול, אך נתן לנו את השבת שבו אכלנו לחם לבן. ואף גם זאת, עוד ביום השישי, החילונו לאכול ממנו, וכה חיכינו בעיניים קלות להני תרי יומי. מה עשתה אשת חיל? לעשות את יום השישי חול אי אפשר, כי מנהג ישראל תורה הוא, אבל אין הקומץ מספיק. כה פילגה ואמרה, כי ביום השישי בבוקר נאכל לחם שחור, ובסעודת הצהריים נאכל לבן. ועלינו היה לחכות עוד מעלות הבוקר 4 שעות. ואני ואחי הצעיר רעבנו באותו יום, ונחכה עד הצהריים כדי שנאכל לחם לבן לתאבון. פרשת מקץ. בשבוע זה גבר הקור וצינה אחזתנו. גם הבצק לא הספיק להחמיץ, ויהי הלחם לאבן וקשה להתעכל. עברו ימי השבוע ויום השישי בא. השכים אבי בבוקר, נטל את ציפורניו, טבל תבילת שחרית, ועבר על 2 מקרא ואחד תרגום. גמר את השיעור הנשאר לו מחוק לישראל. ואחר זה הלך להתפלל. כבר עברה השעה 12, והוא לא בא מבית האלוהים, ואנחנו מחכים לו בכיליון עיניים. האח בגד שב אבי מבית התפילה. מפה לבנה פרוסה על פני השולחן, והכל מוכן לסעודה. בראש השולחן מולח לחם לבן ועגול, והבלו עולה. סמוך לו ערוך בשר צלוי ומבושל. אנחנו רחצנו ידינו כמשפט, ונברך ברכת המוציא. אחזה ידי בחמדה בחתיכה ואומר להגישה אל פי, אבל הנה עצר בי אבי ויאמר, רואה אני כי תאוות הלחם הלבן גברה עליך, אבל כל בן ישראל צריך לכבוש את תאוותו, לדחות את האכילה עוד איזה רגעים. תעודת כל בר ישראל, הוסיף לומר, להגביר את החיוורתה על האוכמתה, את היצר הטוב על היצר הרע. כדברים האלה דיבר, ועיניו נוצצו. סוף הקטע השני, אוכמתה וחיוורתה, בסיפור מערפילי נוער, מאת מיכה יוסף ברדיצ'בסקי. סיפורים מאת מיכה יוסף ברדיצ'בסקי. הקלטה זו של ליבריבוקס נמצאת במרחב הציבורי. הוקלט על ידי עומרי לרנאו, מבשרת ציון. מחוץ לתחום, מערפילי הנוער, שבכתב ובעל פה. קטע שלישי, פת לחם. ואני עודני נער אז. אבי היה רב בעיר, מצער בישראל, והכנסתו מועטה. מאבי אמי נשארה ירושה מעטה בתור קרן קיימת,
ורק את הריבית קיבל אבי מדי שנה בשנה, וזאת הוציאה אשתו השנייה לשם בניה. היא לא הייתה אישה רעה כלל, אבל עשתה את הקרוב לליבה. דרכה הייתה לקמץ, ותיתן לנו לכל צלוחית חמים שהיינו שותים בבוקר ובערב, רק חתיכת נופת אחת, שליקקנו ממנה כמעה בין כל לגימה ולגימה. היו אומרים שאצל העשירים נוהגים להתיך את הנופת בתוך החמים ולשתות אותם כשהם מתוקים. לעתים כשאבי היה גונח, אמי חורגתי הייתה מכינה לוחמים באופן זה, ואני קינאתי בו. ובאחד מלילות הקיץ, ועל השולחן עמד המיחם ובו מים דיים לכולנו, אבל חתיכות הנופת קלו מן הבית. רק נופת תכונה נשארה עוד מעט שאי אפשר להשתמש בה, אלא אם נשים אותה בתוך החמים. לא ניתנו לנו חמים בלילה ההוא. אמי חורגתי הלכה אל החדר השני. ויר אבי עד כמה אני רוצה בחמים, ויתיר לי בחשאי לשים את הנופת בצלוחית אחת. עודני בולע את החמים המתוקים, והנה היא באה. חמתה בערה ותחטוף את צלוחית החמים מידי, ותשפכם על הקרקע. ואקפוץ ממקומי, ואקללה. אבי נדהם. גם אני נדהמתי על המעשה אשר עשיתי. היה עליי לאכול לבדי. אחיי התרחקו ממני. מוחרם הייתי. נער הייתי, ולא ידעתי עד היום דבר מרגשי הבדידות. והנה הרגשתי את הכאב של שמותי, ואכעס על הוריי. ויהי היום, כאשר השמש האירה, קמתי ועזבתי את בית אבי. יצאתי אל המגרש הריק מחוץ לעיר. בימות הקיץ בו מראה לנמושות שבצון, ובימות החורף העשבים מתים ויחסהו השלג. גם ריחיים של רוח שם, והם עומדים חרבים משכבר הימים. ושם מקום משחק לנערים בהיותם פטורים מן החדר בימי שבתות. ישבתי על המעלות ולא ידעתי את נפשי. חיפשו אותי ולא מצאוני. רעב הייתי כל היום, וגם הרגשתי מעין פחד בנטות צללי ערב. משמים ישבתי, ואקשיב את הדממה אשר סביבי. לי לא היה ברור הדבר, אבל רגשות שלא כאתמול דחקו אותי. לי נדמה אז כמו נימח כל אדם, ואנוכי לבדי. ולפתע הרגשתי בחובי מעין רגשי רחמים, רחמים בלי נשוא ובלי כל עצם, פלצו להם נתיב בליבי. נשאתי עיניי, והנה נערה אחת שבה מן העדר עם עז אביה אשר פיגרה לבוא. והנערה נבה, לה עיני תחלת ושערות צהובת המחתירות ראשה. היא עומדת לפניי בהדר חינה, נתנה ידיי לסל והושיטה לי פת לחם. רק מילה אחת חפצתי למור לה, והיא מהרה ללכת ממני. עוד אני רואה את צילה, ואחר כך גם זה אין. נוגה בא והלך, ואפול על פניי ואבך. עברו ימים רבים עם כל גלגולי מסיבותיהם, גם אהבתי, גם סניתי, ורבות ראיתי. אבל נפש הנערה הזאת הייתה הראשונה שפגשתי בימי הבלי. אותה גם לא אוכל לשכוח. קטע רביעי, התגלות. עד אותו יום האמנתי בשטן למחצה, ועשיתיו כמין חומר. לא ראיתיו בעיני בשר, אבל לימדו אותי דרכיו כל הספרים בבית אבי, וגם
אבי בעצמו. מלמד היה אבי אותי לאמור שכל העולם החיצוני הוא מעשה שטן. הארץ היא השטן, וכל אשר יראה בעיניים הוא רק מעשה שטן. אילנות נעים, נירות נעים, מגרשים נעים ויערות נחמדים, המה מין אחיזת עיניים של השטן וסיעתו, וחליל עלינו לשמוע בקולו. עלינו לסגור את עינינו, לקיים מה שנאמר, עוצם עיניו מראות ברע. והרע הוא כל דבר שנעשה לא לשמו יתברך ולא על פי ייחודו. הרע אינו מוחלט, כמו שהטוב אינו מוחלט. אבל השטן מכריע בכל דבר להרע. הוא שולט בכל וידו בכל. אני עוד לא השכלתי אז ולא קראתי עוד בספרים חיצוניים, אבל כבר התעורר בי הצורך להבין ולהרגיש. ומכמני העולם היו מתגנבים בחובי. באחד הימים, אמצע הקיץ היה, הרגשתי את הוד היופי. ודווקא באותו יום תקפה עליי יראת שמיים, וחפץ הייתי לנצח את השטן על ידי התמדה יתרה בלימוד. אבל הנני יושב על יד הספר הארוך, והוגה בו מבלי להבין פירוש דבריו. ולפתע חזן אירוח לצאת החוצה. אמרתי לאבי שאני הולך לחנות לקנות דיו. ובעומדי מעבר לדלת, נטיתי מן הדרך. עיר מולדתי קטנה הייתה, אבל מרחב מסביבה. הנה, חוץ משער העיר, שדמות בר, ובדרך המלך העוברת ביניהן עומדים אילנות מצילים. רוח צח נוגע בבר ואני רואה במשחק גליו. השמיים עומדים במקום רקיע, מנוחת הטבע לפניי, ובליבי כמו מתעורר דבר מה. ולפתע אני קורא למור, לא, השמיים אינם השטן, השמש אינו השטן, האילנות אינם בני השטן, ולא נזדייף העולם על ידי השטן. אני עומד נדהם ונרעש, כל אשר בי מתעלה. הנני מחבק אילן אחד, עומד אני בצילו, אני מחבקו בכל רחשי נפשי. סוף הקטע הרביעי, התגלות, בסיפור מערפילי נוער, מאת מיכה יוסף ברדיצ'בסקי. סיפורים מאת מיכה יוסף ברדיצ'בסקי. הקלטה זו של ליבריבוקס נמצאת במרחב הציבורי. הוקלט על ידי עמרי לרנאו, מבשרת ציון. מחוץ לתחום, מערפילי הנוער, שבכתב ובעל פה, קטע חמישי, בין השמשות. ומיני אז אני הולך לבדי לטייל בלי סיעת ראי, שזה דרכם שחוק וקלות ראש. הרי אני כבר למעלה מ-13, ואחריותי עליי. והאחריות הלא רבה היא לבן אדם עלי אדמות. כל נדנוד, כל נקיפת אצבע מלמטה, תיכתב בספר שם למעלה. הכל ייכתב שם. כל מעשי האדם ומחשבותיו. הכל צפוי, כל מה שהוא פה למטה, צפוי שם למעלה. במורד ההר אני מטייל בבוא השמש, שם בעיר שחנה רבן של החסידים. לחזור על משנתי יצאתי, משנת 40 חסר אחת, ואני מסיח דעתי להסתכל בהוד אשר מסביבי. מסיח אנוכי דעת לראות מה נאה נרזה, מה נעים שפיים הללו. נוכחתי כי מתחייב אנוכי בנפשי. אני שב למשנתי ואני עמל ללון בעומק של שאלה שאין עליה תשובה. אבל עוד פעם, ליבי הולך שבי למראה העולם אשר מסביבי.
ליבי ילך שבי למקום שלא נודע לי. איפה אני נמצא? איפה? הגיע העת לתפילת ערבית. ומני אז אני נלחם את יצרי, אבל יצרי גדול ממני, ומעביר אותי על דעת קוני, פעם בבטלה ופעם במחשבות זרות. גם מטבעות ממש אני גונב מקופת רבי מאיר בעל הנס, כדי לשלם בהן ליוחנן הצייר, ללמוד מלאכת הציור שחשקה נפשי. רק קווים אני עושה, רק סרטוטים באופרת, זער שם, זער שם, ולעיתים גם בצבעי תכלת ואדום. אבל מרגיש אני כי הקווים הללו, הסרטוטים והצבעים, מביאים איזה דבר אשר בספרים לא מצאתי כמוהו. מין תנועה הוא הסרטוט, תנועה שאינה בעיקרה לא מחשבה ולא מעשה, אבל יש בה חיות שלא ידעתי עד עתה. אבי גוער בי בכל פעם שרואה אותי עוסק בחיילה. רוח רעה נכנסה בו, הוא אומר. גם אני ירא מפני הסתרא אחרא. חוזר אני בתשובה. קונם עליי האופרת וכתובת קעקע, ואני שב לספרי יראים. אבל עוד עיניי משוטטות באותיות הספר הקדוש, מבלי מייסים אני ממשש בצלחתי, לוקח את האופרת ומצייר על גבי גיליוני הגדול צעצועים פשוטים. עבירה גוררת עבירה. לא רחוק מרחוב אבי אמי, שבו אני והוריי דרים ואוכלים על שולחנו, יושב אחד מאצילי פולין. הוא זקן, הולך נשאל על מקל של שן. במלחמה עבדה רגלו. בעת רוח רעה איבד את אשת נעוריו. גם ביתו יושבת צרורה. אולם לפעמים בשיר תיתן קולה. והכל מלא נחיים, מעוררים בי רגשי תימהון ונועם. הנה מאחורי הארמון של האציל, שרידי חומת העיר הישנה. גם בית תפילתם עם מגדלו הירוק, על פני הכיכר ההיא. וסמוך לביתנו, הנה בית המדרש של בעל השם, שריד קודש. על הקרקוב נמוך אני יושב, והנערה הארמית בת האציל נותנת בשיר קולה. אקשיב נועם עמוק, לא הקשבתיו כמוהו גם בזמרת חזן ומשורריו. ואני עולה בידי וברגלי על החיץ, ואני מרכין אוזני אל הקול המתהלך בגן. לפני המשוררת אבו, אסתיר פניי בסנרה ואבכה. אסון קרה אותי. בלכתי לפנות ערב מבית המדרש, הסתכלתי מבלי מייסים אל הכובסות המעוטפות לבנים, וליבי כמו שר וזעף. ויש אשר היצר הרע המתנמנם בהתעורר, ואני מעיז להתגנב אל נקיקי הסלעים על יד הנחל, לראות בעולות מן הרחצה. אלי, אלי, הנני רשע גמור, אינני עוצם עיניי. אני צם אחרי זה, מענה את גופי. הנני לומד תורה לשמה ומתפלל בכוונה, אלוהי, נצור עיניי מרע. אבי, שהיה מבקר את רבו בימים נוראים, בשלוש רגלים ובשאר השבתות הגדולות, ואשר הלך לפעמים גם רגלי אל רבו כדי לקבל שכר הליכה, היה כמעט אורח בביתנו, ולא הייתה לו עת להתבונן אליי. אבל עיני אמי השחורות היו מביטות עליי בדאגה. היא ישבה תמיד דוממה, גם אותי חיבבה במין שתיקה. וכשאני שם ראשי על ברכה והיא מעברת בידה על פניי, היא בוכה. פעם דיברה אליי למור, אל נבני, אל תרחיק ללכת, עודך נער. על פניה היפים נראה כעין צל,
והיא מסלסלת בשערותיי ברחמי אם. אין דבר, המטוטלת של השעון העתיק מתנועעת כדרכה. קטע שישי, בדרך רחוקה. בערב שבת היה הדבר, בעוד היום גדול, אחרי שרחצנו אני ואחי ואחיותיי במים חמים והחלפנו את מלבושנו, תחווה לי אמי בחפי אגורה בת 20, למור, לכו בניי וקנו לכם מטעמים והיטיבו לבכם. בחור לנחלה הנני, ועל כן שמתני לגזבר. אבל זאת הפעם לא מילאתי מלאכותי באמונה. פייסתי את הקטנים בפיתוחי חותם, בכפתורים וצעצועים, והם, אם כי בקושי גדול, ויתרו על חלקם. לבדי, הנני עתה בעל ההון הרב. הנני רץ לבית המדרש, למוכר ספרים שעמד מאחורי הבימה ועסק במסע ומתן. ולא, יש רב, ספרים וסידורים, תחינות וירמולקאות, מנורות נחושת ורצונות, גם גורלות עמו. לכל מי שעלה בידו מספר זוגי, ייתן איזה חפץ. ובכל זאת, אחרי המסע ומתן, לא הכסף ולא גם החפצים. גם ליבי יסיתנו לקחת אצלו גורל. אולי יצליח. אבל ניחמתי, נתתי לו את מעותיי, וקניתי ממנו ספר קטן מכונה יוסיפון. הספר הוא דק ומאוך, ואותיות רשי שלו מטושטשות. ואינני יודע מדוע אני קונה ספר זה ולא אחר. ואני הולך ויושב לי מאחורי התנור, והנה אני מתחיל לקרוא בו, והדברים ארוכים. אני קורא על הדורות מראש. הנה דור ההפלגה, גבורותיו של צפון בן אליפז, שיבת יהודה, קורות מלכי פרס, ונוראותיו של אלכסנדר מוקדון. הכל חי ועובר לפניי כבמחזה. הנה אני איש מלחמה, עומד ונלחם בחרבי ובקשתי. הנה אני טועה במדברות, מלווה את אלכסנדר הגדול, והוא רוכב על סוס אדיר, והסוס דוהר, ומפיו יז קצף. אנחנו הולכים הלאה הלאה לארץ הודו. עוד מעט והננו באים אל הארץ פנימה, עוד עלינו לעבור את הנהר, אבל בני הצבא אינם רוצים ללכת עוד. עוד שעל אחד אל הניצחון, עוד שעל. ומלכנו אלכסנדר אנוס לסגת אחור. ואז ייקח אבן ויחרות עליה ביד רועדת. אני, אלכסנדר הגדול, יצאתי, באתי, הנה נשב. ברדת היום, גם בקבלת שבת, בשלום עליכם, בקידוש היין ועל קערת הדגים, ליבי בל אימי. הנני במדברות, בשדה קרב. מה לך, בני? אומר לי אבי. אין דבר, מכחיש אני לו. בעיניים קלות אני מחכה עד לאחר ברכת המזון. הוריי הלכו להם אל חדר המיטות. אחיי ואחיותיי גם הם כבר נמו שנתם. ואני נשאר לבדי וקורא ביוסיפון לאור הנר. וליבי מלא על כל גדותיו. הנה ניצחונות המכבים. יהודה המכבי וגבורותיו, מלחמת האחים, חיי הורקנוס התם, הרומיים, האדומים, אנטיפטר, הורדוס, הריב ביתו, אובדן מרימי. הנני בוכה במר נפש. הנה מלחמה מבית ומבחוץ, חלוקת הארץ, יוסיפוס, שר הצבא והארבעים במערה, ימי המצור, אספסיאנוס, טיטוס, נקדימון, בן גוריון והני בריוני. אליעזר, יוחנן, שמעון, אלה הגיבורים הזה הנפש שלא יחטו מפני כל והמוות משחק להם. חללים מושלחים בראש כל חוצות לאין מספר. ונהר של דם שוטף והולך לים הגדול. והנה אש מושלכת אל הבית הגדול והקדוש, המגדלים היו ללהבה, הכהנים קופצים אל האש, וענן אדום מכסה כל פנים, מחשיך כל היקום. ואני נופל שוב על פניי ובוכה.
הכל עובר כמו בחזון לפניי, והכל כמה רחוק ממני. כמעט לא אאמין שהגיבורים הללו ומזבחות דמים הללו שייכים לנו, לאבותיי. אם כי יודע אנוכי היטב את שלשלת הדורות מאז ועד עתה. אין בי הרגשה על אודות התייחסות האנשים האלה לנו, לבית אבי ולכל שכנינו הקרובים. ומעין שאלה אחת מתעוררת בקרבי. מדוע היו רק אז אנשים כאלה? מדוע רק אז לחמו, ניצחו ורדפו? אבל גם שאלה זו נוגעת ואינה נוגעת בי. בלילה ההוא לא ערבה עליי שנתי. חלומות והרהורים רעים ביעטוני, דם ואש ותימרות עשן, ובבוקר קמתי ממיטתי עייף ויגע, כאיש הבא מדרך רחוקה. קטע שביעי ואחרון, גויים ואלוהיו. הימים ההם שאני זוכר עתה, ימי ההשכלה היו, בניצני אלומי. בעיר קטנה ישבה לבטח בקרן זווית נשכחה, והדרים בה לא שאלו הרבה ולא ביקשו חשבונות רבים. הפרעתי את הדממה. הנני משקים ומעריב לבית המדרש, ומאחר לשבת. אני שוקד על דלתות התורה, אני עוסק בנגלה ובנסתר, בספרי הלכה ויראים, וליבי לא תמיד עימי. כמו יד נעלמה נגעה בי, והיא מושכה אותי הלאה, ואני מתחמק וקורא בספרים חרש, ספרים שסותרים את הספרים שבבית המדרש, ואת הספרים אשר בבית אבי. בלכתי לבדי בלילה מבית המדרש הביתה, בתוך רחובות העיר הישנה את שנתה, ורק השמיים אשר ממעל נשקפו בהדרם עם כוכבי השרת, אז התעוררו בי חיליון נפש וחירות הרוח גם יחד. באה עת שהפלגתי והחילותי להיות מקצץ בנטיעות. חשבתי את כל האנשים אשר מסביב לי עם כל ספריהם ומעשיהם כתועים בתוהו לא דרך, וכי רחוקים מחיי עולם. ועוד ליבי נתון בין המצרים, ונפשי לא תדע שלב על ידי המחקר מצד זה והמסורה מצד זה, אליי דבר יגונב, כי שם במרחקים חי איש יושב אוהל פילוסוף אלוהי, והוא הורה דעת את נבוכי הזמן. דבריו שנמצאו בבית גנזיו לאחר מותו, נתפרסמו בעולם בספר מיוחד, והספר הזה מצוי רק אצל אחד בעיר, במסתרים קוראים אותו, כי נוראים דבי הספר, עמוקים הם מיני תהום. ותשוקה עזה התלקחה בי, לקחת תורה מפי המורה הזה ולדפוק על שעריו. ובימים ההם החל אבי להשגיח עליי בשבע עיניים, וכל אשר הוסיף הוא לשים אליי לב, כן הוספתי אני להסתיר את הגות רוחי ממנו. והיא בעיניי כאיש הנושא בעמקי ליבו סוד גדול. ואז הובא אליי מהעיר הסמוכה ספר מרובע, והמביא היה איש עיתי שנשבע לי בחיי ראשו שהדבר יהיה שמור איתו. ואני התחלתי בימים ההם ושמרתי את מיטתי למען לא תפריעני עין צופיה. ראשי עליי כואב, שיקרתי למור. ערב שבת היה, ושם, בחדר הקטן, על יד החלון הקטן המכוסה מסך לבן, אני שוכב וקורא באימה, בולע אני מה שאני מבין ומרגיש מה שאינני מבין. בחוץ יהום הרוח, ואנוכי חונה על יד השער גויים ואלוהיו. ואני קורא בו בעיון בנפש נלחצה, אקרא ואפחד, אפחד וגם ארגע. וכמעט אני רואה צוותי הזקן דובבות לפניי.
התדע ותשכיל שמה שקראנו הוא רוח הכולל לאומה, הוא מה שיקרא בתורה ובנביאים הראשונים בלשון תחילת המחשבה אלוהי האומה. וזה סוד, או כפי דיבורנו, ציור התבוני של הדברים. ושכנתי בתוכם כי איתכם אני. ורוחי עומדת בתוככם, וסוד השם שכינה, והדיבור שכינה בישראל. סוד ושכנתי בתוכם. סוד השם שכינה. רגשות לא ידעתי מתמול שלשום, תוקפים עליי מכל צד, כמו באים מעבר לים, ממקום נעלם. ליבי סוער ונפשי כמתמוגגת, כיראה. הנני מרגיש שהרבה נשתנה בי ברגע זה, שהרבה איבדתי וגם הרבה מצאתי. בחוץ יהום הרוח, ולי יקצר המצע מהשתרע. רוחי יישאני הלאה, ואני קם וממהר לצאת. הכל נראה לי בפנים אחרות, הכל לא כתמול שלשום. כבר התקדש היום, ואני ממהר לבית הכנסת. בעצלתיים הנני עולה על שלביו, ובלב חרד הנני מתגנב פנימה. לכו נרננה, נשמע כל הקהל. ואני יראתי בפצותי, יראתי פן יראה על פניי את אשר איתי, את אשר קרה לנפשי. והוא אלוהינו, ואנחנו עם מראיתו. ואני מהרהר בגויים ואלוהיו, בסוד ושכנתי בתוכם, והם לא ידעו דרכי. סוף הקטע השביעי, גויים לאלוהיו, וסוף הסיפור שבכתב ובעל פה. סיפורים מאת מיכל יוסף ברדיצ'בסקי. בעין תקווה מעבר לנהר, קטע ראשון. הקלטה זו של ליבריבוקס נמצאת במרחב הציבורי. הוקלט על ידי עומרי לרנאו, מבשרת ציון. ואני אז חתן צעיר לימים, יושב בבית חותן עשיר, בעיר מצער ברוסיה הקטנה. והעיר ההיא, בעלת דו פרצופים. מחציה ולמעלה עלי גבעה, גרים ברווחה מי שאינם בני ברית. ומחציה ומטה, בעמק, היא מושב בני ישראל, היושבים צפופים בבתיהם, בבתי מדרשיהם ובחנויותיהם, שסובבים מגרש שוק גדול, שאל הללו עיני כל העם נשואות. והשוק הוא כברת ארץ מלאה תיבות וקרשים, שם גם אוהלים נטויים. עיקרים עוברים עם עגלות תאונות וריקות, מכל זמרת הארץ ופירותיה פרוס על הקרקע, ומסביבן נשים קונות, נערים בטלים הולכים ענה וענה, באמצע המגרש שוק, גם אבן ואיפה. ועל החנויות המקיפות את השוק כשובח בצד שובח, אין שלטים מודיעים טבען ושם בעליהן. ויהודים אזורי אבנתים עומדים על הפתחים וקוראים באוזני כל עובר, בוא אליי, אליי תבוא, סורה אל חנותי. כך הם עומדים מדי יום ביומו, הם עוסקים במסע ומתן כדי אתמול, כמתמול שלשום. הכל הם עושים כמו שעשו אבותיהם ואבות אבותיהם, מבלי שיעלה על לב אחד מהם להרהר אחרי מעשיו ולחשוב אחרת. גם איש מהם לא יעבור את המעבר מהעיר התחתונה אל העליונה, שבין שתיהן נהר מפליג כמציב גבולות עמים. ולפנות ערב, כשמונים את דמי הפדיון והפרוטות המועטות, מעין אימה נופלת על הגופים הללו, והם מתלחשים בקול נמוך עם נשותיהם, כאילו טבעה
ספינתם בים. ובבוא הליל, בנוח התורה ודרך ארץ יחד, וגם תפילת ערבית כבר תמה, כמו איזה הד עצוב מפלס לו שם נתיב. עוד לא הגעתי בימים האלה ל-18 שנה. נער הייתי ממשפחת גדולים, ורוח אחרת איתי. בלכתי מבית חותני לבית המדרש, ובראותי את סדרת החנויות ואת פני החנוונים, באו ללבבי רגשות בל ידעתים, ונפשי שואלת. וגם בבית האלוהים, האנשים העומדים מסביב לי, לפעמים זרים לי. הנני יושב וקורא בספרים, ואני מביט בעד החלונות לאוויר הרחב ולגובה השמיים. בבוקר, בלכתי להתפלל בעלות השחר, ואני קמתי זה עתה, הכל כמו הולך לאט, כאילו מרגיש העולם כי אין לו כל צורך למהר לכתו. ולאן אני הולך? לאן אני והם הולכים? למה כל המעשים והמצוות וכל הזריזות היתרה? מה ניתן ומה נוסיף לריבון כל המעשים, לאלוה כל הדורות? ויש שבעוצמי עיניי אני רואה את הדורות, את כולם אני רואה, ועיניים אין ספור מביטות אליי בתחנונים. ואני עני ממעש, אדם שיסודו מאפר. ביום השבת בערב, בהתאסף כל העדה בבין הארבעים בבית אדוני להתפלל תפילת ערבית, איש איש שקוע בעולמו ושפתיו מלחשות לפני אדון השבת ואדון החול, אז ליבי יישאני למרחוק, ואני עומד נבוך ונדהם. ויש שאני דואג לבני עמי ורחם הרחמם, אתרגז לחזון מאשריו המתאים, אשר לא הבדילו בין אור לחושך. אבל מדוע לא ינתקו בני יעקב את החבלים בבת אחת? מדוע יציב גבולות עמים? אני מפחד לאחוז בקרנות כיסא הכבוד, לשאול מה למעלה, ולא אחדל לשאול בסתר לבבי. היודעים המה מזה? היודעים בני עירי, כי מקצץ אנוכי בנטיעות? היודעים הם שבאשר יאמינו המה, לא אאמין אני, ושמפקפק אנוכי בכל? אבל אל דעות אדוני, וממנו הלא צריך אני לראו. הוא אמר, ואיך לא אקיים? הוא ציווה, ואיך לא אעשה? שובו בנים שובבים, גם אנוכי אשוב. לא עוד עכשיו, אבל לאחר זמן אשוב. מראשות השבוע הבא, מראש חודש, מראש השנה. אני יושב בצהריים בדממת היום אל המרבד הרך בבית חותני, והנערה היפה והיא אשת נעוריי, תופרת בבד, יושבת אצלי ומביטה אליי, ואני רחוק ממנה, מבית אביה וממולדתה. אין אני יודע מה עימדי, גם לא אבין מדוע לא תספיק לי אהבת הנפש הזאת. ליבי ונפשי נשואים למקום אחר. אני מפליג בספרים, הוגה אני בספרי יראים ובספרי מחקר. אולי אליי דבר יגונב, אולי אמצא שמץ מן אותו דבר אשר אני מבקש, אבל אני מתייגע לשווא. הנני עולה במחשבותיי שמיים, יורד תהום, כאילמים הכל בעיניי, כולנו רחוקים זה מזה, אין לנו שייכות זה לזה. מדוע אנחנו חיים? למה נברא העולם? מדוע אנו שואלים ומבקשים כל הימים? מה תכליתנו ולאן פנינו מועדות? שברי מחשבות ורגשות שונים עולים ומכסים את נפשי, ואני כחולם בהקיץ. רק את הירח אני אוהב, את הכוכבים, את הליל ואת העצב שבליל, רק אז ינוח ליבי.
וגם ימי החרב המתהפכת אני זוכר, ימי גרש אלוהים את האדם והיה כאלוהים. אני אוהב את רעייתי והוריה רחוקים מליבי. כל יושבי העיר הם לצנינים בעיניי. אני שונא את האנשים הרודפים את ההשכלה בת השמיים. ואני אויב למערינו וגדולינו שהמיסו עלינו את ההלכות הרבות ואת כל החוקים המעיקים. צר לי הבית, צר לי המקום. אני יוצא למעקה של בית חותני אחרי ארוחת הערב, ואני יושב על הספסל, ותכף תבוא בי השאיפה לצאת מפה ולעזוב את הכל. וכל דק של רעייתי נשמע מהבית למור, בוא הביתה נתנאל, האוויר קר. ליבי הולם, כאיש כבד אבון אסתכל בפניה, בתומה אינה יודעת דבר, והיא מנשקת אותי על מצחי ואומרת, אל נא תרבה מחשבה, אל נא. ויש אשר בבוא השבת, אחרי אשר כבר רחצתי, החלפתי סמלותיי, אז רוח חדשה תתעורר בקרבי, אשכח לשעה את ספקותיי, תמיהותיי ושאלותיי, ואני ונפשי כתינוקות של בית רבן. המנורה מעל התקרה מאירה את האולם הגדול בבית חותני, השולחן מכוסה לבנים וכלי הכסף עליו נוצצים. חותני, לבוש משי שחור, מטייל לאורך ולרוחב החדר ואומר, שלום עליכם, בהרחבת הדעת, וגם אני עונה לעומתו, ורעייתי שומעת כל הנאמר. מספרים אנו בשבחה. עקרת היא רעייתי, עקרת היא באותו בית, באותו רחוב, באותה עיר, ברחבי העולם. נרות של הבתים הסמוכים חודרים אלינו בעד החלונות ומעוררים בי איזו נגיעה, לא אדע שחרה. וכרגע אני מרגיש חום נפש. רעייתי עומדת לימיני ומלחשת לי דבר באוזני. דמעות אהבה באפאפיי, דמעות גיל. אבל הנה עוד הפעם ינוח עליי רוח עצב, רוח בדידות. בבית המדרש, בליל החמישי לשבוע, עת אנחנו ערים כל הלילה על גלי הספרים המתים. ליבי מתגנב מתוך החבורה ונודד למקום רחוק, אל מקום לא ידעתי. ושיממון מוזר בא בקרבי וממלא את נפשי. אין אני יודע מה לי. לא ידע לסמן את אשר יחרוש ליבי. אבל אחת יודע אני, צר לי המקום. דיוקנה של רעייתי, עיני התחלת שלה. כסמה אינם דיים להשתיק את שאיפותיי. יש לי חיים רחבים, אבל לי יחסרו חיי מחשבה ואוויר המחשבה. רגע אחד חיבקתי את רעייתי, אני חותר תחת מסתרי עולם, תחת סתרי יה. בחוג של אהבה ואושר נתון אני, כל אשר אשאל לא ימנעו ממני, אבל חפץ הדעת לא ישתוק בי. מה אנו ומה היינו? מהו העולם ומה האלוהים? מה המה אורייתא וישראל? זאת תגידו לי, וקחו לכם כל אשר נתתם לי. בררו לי את ספקותיי, פיתרו שאלותיי, ואז ליבי ינוח, אשוב למנוחתי. היש באמת מעשים טובים ורעים? היש אלוהים צופה ומביט, וגם קוראת ברית? הגידו נא לי זאת, תנו לי ספרים שיעירו לי זאת. והנה שמעתי כי מעבר לנהר, ברחוב הגויים, יושב בן ישראל מוחרם מאחיו. מחויאל עושה שכר שמו. בביתו אוכלים ושותים בגילוי ראש. אשתו יוצאת פרועת ראש. בניו למדו בבית ספר, ובנותיו פורטות עלי מינים. אפיקורס גמור הוא האיש הלז, אבל הוא מושלם וידען.
וידעתי גם ידעתי כי באחד הימים אעבור את הגשר ואבקר את אנשי הבית הזה. בנפשי היה הדבר. באחד מלילות הקיץ, היה אחרי תפילת ערבית, התחמקתי לצאת מבית המדרש, סבבתי את הרחוב והגעתי לגשר. לאט אני עובר עליו, והמים מתחת והשמיים ממעל כמו מביטים עליי. הנני כבר בגבעת העיר העליונה, ואני נפנה אל העיר התחתונה. כבית מועד לכל חי, נראים לי הבתים מרחוק. רגש עוז בא בקרבי לדעת שאני הולך עתה ממצבות אופל למקום אור. אבל שם בעמק הלא יושבת רעייתי, מסעת נפשי. אני מתחזק, אני הולך הלאה. מנוחה. בתים לבנים מתנוססים בתוך גינות על פני הגבעה. וממעלה הם, בית תפילה עם מגדל גבוה עומד בשלוותו, ומעלות אבן מסביב לו. לאט אני הולך הלאה. שם, בקצה הרחוב, יגור מחויאל. ואור חודר בעד חלונות הבית. ליבי יח. אני עומד בפתח איזה רגעים, איני מרהיב בנפשי לפסוע על סף זר. אני מושך בפעמון. זאת לי הפעם הראשונה בימי חיי למשוך בפעמון. נערה שחורה ונבה פתחה את הדלת. הנני בבית פנימה. ועוד בטרם אגיד את שמי, ידעו מי אני. וכבר אמרו שבאיזה יום מן הימים אבוא אליהם. כל בני הבית הושיטו לי את ידם בחיבה וקיבלו אותי כמודה וכאח. אני יושב על המרבד ועיניי משוטטות. כלים נעים, תמונות נעות, ספרים יפים עומדים בארון. ליבי התרכך למראה המשפחה הזאת והחיים הללו. הושיטו לי חמין בצלוחית טהורה ואשתה. אני שותה בגילוי הראש בפעם הראשונה בחיי, ואיזה עוז רוחני אני מרגיש. עיני אם הבית מביטות אליי ברחמי אם, ומחויאל, נשיא הבית, מדבר. ברגשי חיבה הוא מדבר. הוא שופך חמתו על בני ישראל הדרים בעיר הזאת שבחשיכה יתהלכו. ואני מוסיף עליהם ואומר, אל הקרבים אנוכי יושב, איני יכול סט את האמונות התפלות ואת מנהגי העם, איני יכול עוד. החוצה אליך, הרחק הרחק, ואלמד דעת ותבונה. עד אז לא חשבתי מחשבה כזאת כלל. מחויאל ובניו אומרים, לך לך מעמך ומבית חותנך אל ארץ רחוקה. והנערות אומרות, שב בזה, צר לנו על רעייתך. עוד רב המועד, ליבי לא ידע שלווה. הגיעה השעה העשירית, הלילה שוב הביתה, ואני קם ללכת. לרעיון במהרה. דופק אני על חלון חדרי. בת שואה, בת שואה, פתחי לי. הנני, הנני. כמתבייש נכנסתי. הנני מגמגם ואומר, איחרתי לבוא, התווכחתי עם חבריי. השיחה הייתה ארוכה. מדוע איחרת? דאגתי לך, דאגתי. ארוך נפשה נגע עד מיתרי ליבי ומרגיש אני מוסר כליות. למה איחרת? הוסיפה למור. הוריי דאגו לך וגם כעסו עליך. אין דבר, עניתי אני. יש דברים בגו, נפלט מפיה. הנני רואה כן רוח זר בקרבך. אוהב אתה אותי, יודעת אני זאת, אבל איזה דבר מושך אותך למקום אחר. חושב אתה יותר מדי, וקורא אתה בספרים יותר מן השיעור. איני יודעת מה איתך, אבל יודעת אני שבאשר ילכו אבותיי וכל יושבי עירנו, לא תלך. מדוע שותק אתה? למה לא תצדיק את עצמך? מי ייתן ותהיה לי מה שהנחה לי? לא תדע ייסורי נפשי.
ייסורים אני גורם לך, אישון עיניי? אמנם כן, את לבבי אתה קורע, אין אני רוצה במחשבות ובספרים, אשר הם מסיחים את לבך מאיתי. מדוע לא תספיק לך אהבתי? מדוע אינך עמדי? נתנאל יקירי, שוב אליי, שוב אלינו, שוב אל עמך ואל תורתך. הנח את הספרים הזרים. עשה זאת למעני. אני שומע המיית ליבה. אני נופל על צווארה וקורא. לא אוכל להמית בקרבי מחשבותיי. לא אוכל. יכול תוכל אם תרצה זאת באמת, מתחננתי, בשימה ידיה על צווארי ותומכת ראשה בראשי. אני אהיה עמך תמיד. ספר לי כל מה שבסתר לבך. אנוכי אסייע לך, נר נשמתי. ואני איני יכול לענות אותה דבר. סוף הקטע הראשון בסיפור באין תקווה מעבר לנהר, מאת מיכל יוסף ברדיצ'בסקי. סיפורים מאת מיכל יוסף ברדיצ'בסקי. הקלטה זו של ליבריבוקס נמצאת במרחב הציבורי. הוקלט על ידי עומרי לרנאו, מבשרת ציון. באין תקווה מעבר לנהר, קטע שני. ירחי עמל עברו עליי בבית חותני. חותני, חותנתי, רעייתי, שכננו הקרובים, מדברים על ליבי, ובני העיר מספרים איש לרעהו, כי אנוכי, בן למשפחת רבנים, נוטה לצידי הדרכים. מה להם ולי? מה אתן ומה אוסיף להם באמונתי? אבל הם אחראים בעד מחשבותיי אני. 2000 שנה של אני מאמין, של דורות מתים וחיים על קדושת השם. ואני איני מאמין, איני מאמין בכל. הם הרבים, ואני לבדד אשכון. חותני יריב עמי, וחותנתי תריב איתי. ובשעה שהם עולבים אותי, רעייתי יושבת ובוכה לאמור, מה אתם חפצים ממנו? והלא הם שואלים ממני רק מילתא זוטרתא, ליראה את אדוני וללכת בדרך אבותינו. טוב הארץ הם נותנים לי, ומדוע לא אעשה למענם את הדבר הזה, לחדול מהגות בספרים חיצוניים? הנני כאכזרי בעיניהם, כאיש שהולך לשחט בשרירות ליבו. גם ברכות בתחנונים אליי ידברו, שוב על אדוני אלוהינו, היה עברי ככל העברים, והגה בספרים קדושים לכל העם. ואני, זה דרכי לשתוק, ושלא לענות דבר. רוח שטות נכנסה בו, קליפת המינות היא חזקה. אבל ליבי לא ירח, לא ארפה ממחשבותיי. ורק פעם אחת בא עליי הרוח להטות אותי אליהם, ועוד היום הדבר הזה כמו חי לנגד עיניי. באשמורת השנייה בלילה, בסוף הקיץ, והנה קול מאיר, קול בא מחוץ. קומו, קומו לעבודת הבורא. ליל ראשון של סליחות היה, ועלינו ללכת לבית האלוהים לשפוך שיח. גם רעייתי התעוררה משנתה, ותשם בגדיה עליה, ותאמר, קום נתנאל, נלך, הזמן קצר. חותני וחותנתי כבר היו מוכנים לצאת. עזבנו את הבית, ואנו ממששים ברחובות האפלים. רוח קר נושב, רעייתי ההולכת לצידי, נשענת עליי, ותשם כפה בכפי. אהבה, רחמי אהבה, אני מרגיש בקרבי אליה. והנה אנחנו עומדים במגרש בתי הכנסיות, שכולו אורה. רעייתי ואימה פנו אל עזרת הנשים, ואני וחותני נכנסנו לבית המדרש, אשר שם מקומנו. מלא הוא בית האלוהים ממתנים בכל עצב.
ועל יד העמוד, לפני ארון הקודש הפתוח, עומד איש עטוף בתליתו, קורא לאל שדי, והקהל עונה לעומתו בכל נחיים. שמע קולנו, אדוני אלוהינו, חוס ורחם עלינו. אל תשליחנו לעת זקנה, ככלות כוחנו, אל תעזבנו. ואת הזקנה אני רואה על פני האנשים, על הקירות, על מנורות הנחושת האילמות, על הסליחות הישנות, ועל נטפי החלב שלהם. עוצב ויגון ממלאים את ההיכל. פחד חדש בליבי. נדמה בעיניי כמו קם זה העם עתה מבית הקברות. קמנו כולנו, ואנו מתפללים לאל רחוק. גם הוא מלא עצב. ביד חזקה נדחפתי מעולמי אני, שהייתי שרוי בתוכו, לעולם עתיק גם קדוש. אני מרים ראשי מול עזרת אנשים, ואשמע כל דמעות. הנה שם רעייתי, בא אחשוב. אני שב אליה ואל אלוהי אבותיה. אני עמל לעשות את הטוב והישר, והמה מסייעים לבא להר ומקרבים אותי. ליל ראש השנה. הייתה באמת כמו שנה חדשה לנו, שנה של שלווה. בנים שבו לגבולם. רעייתי הצוהלת בסמלת המשי הצהובה שלבשה לכבוד החג, מפיקה הוד. ואנוכי, לבוש בגדי משי שחורים, יושב על צידה לפני השולחן המכוסה לבנים בהדרת קודש. כאח וכאחות אנו יושבים, ואנחנו שולבים ידינו תחת השולחן. ביד אחת אנו מוסרים זה לזה רגשי חיבתנו, את הנאורים שלנו, וביד השנית אנו מקבלים מהוריה את חתיכת הפת מסולת נקייה הטבולה בדבש. מנוחה, כל העולם שרוי בנחת. בלילה ההוא כחלה בנעוריה הייתה רעייתי בעיניי. ישבנו בחדרנו לבדנו, והנר הדולק על השולחן, המפסיק בין המיטות, מפיץ אור כהה. ולפתע, הנני מתבייש מפני הנוער. לא אדע לתומי איך יתירו לנו, נער ונערה, לשבת בחדר לבדם. איך יתירו לנו להתייחד, מבלי אשר ירננו אחרינו, כנהוג בישראל. והן לפני הנישואין, הלא למשל ולשנינה היינו, לו הרחבנו רק לדבר את קלתי בגלוי. היודעת את, לוחשות שפתיי? היודעת את, אהבתי אלייך היא בלי אומר ודברים. אני מחבק אותה וארכין פי לפיה. היא משתמטת ואומרת, הלא ימים נוראים לנו אתה. חפץ אני להגיד לה כי אותם הימים אינם נוראים כלל, אבל אני חס על שלוות תומתה ואני מסתיר דבריי בקרבי. נתנאל, המאמין אתה בשכר ועונש? אומרת היא. המאמין אתה כי כל מעשינו בספר נכתבים? אבל בת שואה, מה לך לדעת זאת? מעמיד אני את פניי כמתפלא. אני נופל על צברה, החבקה והחנק את מחשבותינו. נשיקה ארוכה, אביב החיים. השלווה שבה לבית חותני, אבל הכל כדממה לפני הרעש. גם דודה של רעייתי, שמואל הזקן, אינו מתווכח עמי כדי להחזיר אותי למוטב. אינו עמל עוד להראות כי חלילה לנו לפקפק בדברי אור החיים, שיעקב אבינו ועשיו הרשע בריבם על אודות הבכורה, הפליגו במחלוקת הרשב"א והר"ן. לפניי פתוחים הספרים הגדולים, מקורחים באור אדום, שנדפסו על ידי האחים הקדושים שפירא, שגם למסדרי האותיות היה גילוי אליהו. חושבים בבית כי שבתי מדרכי, ואני חוזר אל ספקותיי ושאיפותיי. בני הקריה מכינים עצמם ליום הגדול, אנוכי עמהם וליבי בל עמם.
בסתר נפשי אני כופר בכל התפילות ובכל המעשים הללו, ואיני מאמין כל עיקר. במחשבות זרות אני הולך לבית המדרש, את עטף בתליתי ואסתכל בסידור. אני הכופר רוחץ את ידיי לסעודה, ואיני מאמין בנטילת ידיים. אני נושא כובע על ראשי כל היום, ואני זוכר אותן השעות שהלכתי בגילוי ראש בבית המשפחה המשכלת. הלאה מחשבות, סורו ממני. איני יכול סטון את מסע הקהל הזה, לא עובד במנהגים האלה ובמעשים האלה. מדוע שמו חכים בדעותינו? מדוע ציוו עלינו גם דעות ומחשבות, מחשבות ומעשים? מדוע אוסרים עלינו את החיים וממיתים בנו את החפץ להתענג? רק ספרים כתבו, ספרים רבים כתבו, בכל דור ודור, איש איש קיבל מזה ומסר לזה. אבל אין אני מאמין בהם ובספריהם כל עיקר, איני מאמין בכל. מחשבות כאלה קיננו בליבי כל ימי התשובה. אני כועס עליי ועל אחרים. הכל ערב בעיניי בעד האמונות התפלות, בעד מעצורי אור ההשכלה בת השמיים. רק עם חכם ונבון העם הזה, והם הולכים חושך ולא אור. הם בתוהו לא דרך ילכו, באופל הבערות. שובו, שובו, הקיצה עמי. בליל יום הכיפורים, בהתאסף כל העם, למי קטון ועד גדול בבית המדרש, בני העדה עטופים בתליתותיהם ותחריכיהם, עומדים ומתפללים. בעמוד שני זקנים לימים, וספרי תורה בידיהם על יד העמוד, ומתירים להתפלל עם העבריינים על דעת המקום ועל דעת הקהל, תשוקה זרה בערה בקרבי, להרים תליתי, אפני מעל ראשי, ולקרוא בקול גדול יהודית, הקיצה עמי. כל הלילה הארוך והיום הארוך שלאחריו, נלחמתי בנפשי, עצרתי ברוחי הסוער. בשחרית, במוסף ובמנחה, העזתי להסתכל במתפללים כבטועי רוח, זה עידן ועידנים. אבל הנה הגיעה שעת הנעילה, ואפחד גם אני. חרדת בין הארבעים, כמו חרד העולם ואופל מדכא, בא מעת העומדים צפופים ומתפללים, איש על יד איש, ספסל בצד ספסל, הנשים בוכות בקול. חבלי עולם, כל אשר סבל בן אדם ישראלי, הצער אשר בגלות הנצחים ומצור הנפשות גם הן, כמו נאורו הכל משנתם, כמו נקהלו לעמוד על נפשם, כמו מרגישים המה את הקץ. אינני האיש שהייתי אתמול, ליבי מקשה ולבכות אני חפץ, על חיי, על ימי נעוריי. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, וכל תקיעה ארוכה נשמע. איני יכול לעשות שקר בנפשי, איני יכול. ילכו המה באשר ילכו, ואנוכי במסעות ליבי אלך. יחשבו הם מה שיחשבו, ואנוכי אהגה רק במחשבותיי, ושלי רב משלהם. אני קורא שוב בספרים חיצוניים, בבית המדרש אחרי התפילה, בהתאסף כנופיה קטנה סביבי לתהות על קנקני, גם אגלה את לבבי. ועוד הפעם התחדש ריב הדעות במשכני. חותנתי עמדה לרוב לימיני, ותתעמל להשתיק חמת בעלה לאמור, עוד נער הוא, יגדל ויהיה לאיש, והיה כאחד מאיתנו. וחותני באחת, כל באיה לא ישובון. ופעם אחת קרא בפניי ובפני רעייתי ואמר, הרואה את האיש התם הזה? הרואה את אותו שקוע במחשבותיו? והיה, אם לא יעזוב באחרית הימים את עמו ומולדתו, ולא ילך לחוץ לארץ, להשתלם בלימודים בבית מדרש המדעים, אז אחייב את ראשי. ולשמע המילים בית מדרש המדעים,
נפל פחד בבית. נעלמה חותנתי, נעלמה דומיה, רעייתי כמעט התעלפה מרוב חרדה, וגם אנוכי השתוממתי. בלילה הזה חלמתי, והנה אני בארץ נוכריה, לבוש אני מלבושי נוכרים ומדבר בלשון הגויים. אני שוקד על דלתי בית ספר גבוהה ולומד חוכמות ומדעים עמוקים. משונים הם אורחות החיים והעולם, ואני אדם אחר לגמרי. גדול פי שניים אני מעתה, ועל מצחי איזה סימן לא יכול להימחוק. אם כתמי זה גודלתי, אני מפיץ מדע ברבים, ואני דורש על גוי ואדם יחד. והנה הוגד לי כי אישה צעירה שואלת עליי, היא באה וחורעת לרגליי. הקיצותי, כבר היום גדול, השמש זורחת במלואה, ובחדרי כמו נעשה איזה דבר. רעייתי קמה ותלך. באה האמה העברייה ואמרה לי כי בעל העגלה כבר שאל עליי. איזה בעל עגלה? עניתי משתומם. זה הנוסע דרך עיר אביך, ענתה לאמור. בנתי את הדבר ופניי נפלו. אבל הנה עזרתי חיל ואכילותי להכין את כלי לדרך. תכריך לבן פרסתי על הארץ, ועליו הנחתי את מלבושי וספריי, ואחר כך קיפלתי את המכסה ותפרתי את הקרנות מכל צד. האמה עומדת על יד הדלת ורואה אותי קורע על הארץ ותופר. יושב אני על צרורי משמים, והנה נאמר לי כי בעל העגלה כבר מחכה בחוץ. קמתי באיזה פחד, שמתי את צמיחתי עליי, עטפתי צווארי באדרת, ואני עובר מחדרי דרך האולם הגדול. חותני צועד לאורך החדר בפנים זעומות, ורעייתי יושבת בקרן זווית מבלי דבר דבר. ניגשתי אל חותני והושטתי לו יד לפרידת שלום, והוא לא החזיר לי שלום. ביקשתי לומר איזה מילים לרעייתי, וכמו מחנק בצווארי ועגלי דמע בעיניי. האמה נשאה את חבילתי החוצה, אך רגעים עברו, ואני יושב על העגלה הרתומה לסוסים שניים שונים במראיהם. העגלה עוברת את הגשר, כבר עברנו את העיר העליונה. אנו בדרך המלך, ורוח מנשב באילנות הנטועים לשני צידי הדרך. בליבי שיממון ורגשי נחיים. שלמה, שלמה, נשמע קול ממרכבה דולקת אחרינו, עצור סוסיך, חכה, עמוד. אני נפנה לאחוריי, ואני רואה את סוסי חותני מרחוק. בעל עגלה עוצר בסוסים, המרכבה שמאחורינו עומדת גם היא. שלמה ירד מעל מושבו, הלך אל מקום המרכבה השנייה, והתלחש עם היושב בה. רבע שעה עבר, בעל העגלה שב, הוא לקח את חבילתי ונסעה אל המרכבה, ויצב גם עליי לרדת. מבלי מיסים אני יושב במרכבה, וחותני יושב על ימיני. העגלה שבה יצאתי נוסעת הלאה. חותני מדבר עם ירקות, רקות הוא מדבר. הלא כבן תחשב לנו, הלא אוהב אתה את בת שואה. ומדוע תרחיק ללכת? לאן תלך? אל אביך העני ולאם חורגתך תלך, לריב איתה ואת ילדיה? בקרוב הן תגיע ל-18 ועליך לחשוב לתכליתך. והוא מוסיף למור, כמה עשינו בעבורך, כמה עמלנו בגללך מאז הרסת את ביתנו, ואז אמך עוד הייתה בחיים וחיבבה את בת שואה כאישון עינה. זכור אותה, זכור את אבותיך הקדושים, זכור מי אתה ומי הם המשכילים שעמהם תארך לחברה. ואני איני עונה דבר, כמשתומם אשמע את כל האמרים האלו. הוא שם את ידו על צווארי ואני משתמט מזה. מה לך? שואלו אותי,
הרואה אתה, שם בצדי הרחוב יגור האחר, מחוויאל עושה השחר. מדוע תקלל את האדם הזה? שואל אני. פניו נשתנו. אני הייתי אצלו ונוכחתי שעוול נעשה לו. כן, עוול נעשה לו. אתה היית שם? כן, אני משיב, והקובותיי נקשו. אלו ידעתי זאת לפני שעה, קרא והפנה ראשו הצידה, ואנחנו עוברים את בית עושה השחר. במתותה, אומר אני לחותני, צו על הרכב שיעצור רגע. מה לך פה? עליי לרדת לרגע. הרכב עוצר. קפצתי מן המרכבה ורצתי לבית מחוויאל ונעלמתי כרגע. לכל הקורא אחריי לא הקשבתי. בבית עושה השחר קיבלו אותי בסבר פנים יפות. מדברים על ליבי ומפיחים בי רוח אומץ וגבורה. מקווים הם שיכול אוכל ואעשה חיל בלימודים והיה תפארת לבני אדם. שלושה ימים חגותי בבית הזה חג חירות. הבת נתתה אליי חסד, ואת רעייתי שם מעבר לנהר אזכור. ובלילה האחרון יצאתי את הבית וירדתי לגשר. והנה עוד הפעם ראיתי את העיר התחתונה לרגליי עם יושביה, הרחוקים ממני מהלך איזה דורות. רק אורות כהים נוצצים משם מקברת האופל, והמה מעוררים בי רגשי צער וחימה גם יחד. אני שונא את האנשים הללו, אותם ואת בתיהם, בתי מדרשיהם וספריהם. לא אסלח, לעולם לא אסלח לקנאים האלה, שגדרו את הדרך בעדי. ושם באופל, הנה נפש תמה, אהובה, דמעות בעיניי. אני שם פניי אל הבתים הישנים, הנושאים בחיקם את כל הספרים, האמונות והמחשבות שהיו לי לרועץ, שגדרו את הדרך בעדי ובעדה. אל נקמות, אל נקמות, נפלתי על פניי ואבך. סוף הסיפור, מעבר לנהר, מאת מיכה יוסף ברדישבסקי. סיפורים מאת מיכל יוסף ברדיצ'בסקי. הקלטה זו של ליבריבוקס נמצאת במרחב הציבורי. הוקלט על ידי עומרי לרנאו, מבשרת ציון. בעין תקווה, בין הפטיש לסדן. קטע ראשון. אם ייסר אדוני את בן אדם ויראהו את עצבון בדידות החיים, אז ירחיקהו נדוד מעיר מולדתו, מארס נעוריו. אמרו ארץ אבות, אמרו גלות. המקום אשר בו יעזוב הנער רחם אמו, ויפקח את עיניו להביט על סביביו, נושאו בחיקו וברחשי ליבו, כאשר יישא את זיכרון אבי ואמו כל הימים. יבואו על האדם ולאדם, כל גלגולי החיים ותלאותיהם, ילמד לדעת את החזיונות הקשים בעולם ובחיים. אוויר מולדת יושב בסתרי הנשמה, כאור הליל בחידוש הלבנה, או כתוהר הבתולה אשר לא ידעה איש. ומי שאצלו אין הדבר כך ויעזוב את הוד רגשי נוער אלה, ישכחם ויסירה מליבו, נפשו בת בליעל היא, או אין אלוהים כל מזימותיו. שלוש ערים יכולות להיחשב כעיר מולדתי. בראשונה יצאתי לאוויר העולם. לשנייה לקחוני הוריי לשבת בהיותי בן שלוש. ובבואנו להשתקע בעיר השלישית, הרי אני בן חמש. וכבר אני יודע לספר לחבריי, בעת שישבנו על ערימות חול ובנינו לנו מערות וגשרים, כי אני עולה מדי ערב בערב השמיימה,
ואראה ואדבר את שלמה המלך. את אברהם אבינו ואת שרה ידעתי פנים אל פנים, כאשר ידעתי את שכני אבי. בעת התייצבה מרים על היאור לדעת מה יעשה למשה, נדמה לי כי אני עומד על יד ימינה, והיא מחלקת ראשי ושואלת אותי לשם אבי. ואת יהושע בן נון עברתי את הירדן, ואשא גם אני אבן קטנה בידי אחורי המחנה. התולדה הכתובה בספרים הייתה חיה לנגד עיניי כחלקי העיר שבה נגעו. ובבוא אלינו איש ספרדי מארץ רחוקה ומצנפת אדומה על ראשו ומדבר בלשון הקודש, נדמה לי כאילו מתהלך אנוכי בחוצות ירושלים ומתקוטט עם ערבי. אל תראוני שאני שחרחורת ששזפתני השמש. רחל מבכה על בניה, אלוני ממרה. המקראות המקוטעים לא משהו מחזון עיניי. ובתת לי האמה חתיכת לחם משוח בחמאה, אמרתי לה, בתיה, אני הולך אל ארץ מדיין לדבר את הקיני. הרעלים גברו על המצוקים. נעתקתי משמשון הגיבור, מיהודה וממלכי ישראל, ולוחמי גם אני את מלחמתם והיהי נוסך להם, ואלך אחר זה לשמוע תורה מפי רבי טרפון ורבי עקיבא. במה אישה יוצאת ובמה בהמה יוצאת? שור הנשכל ועבד ששחררו רבו? משניות אלה למדתי בגמרה ארוכה בחדר צר של בית רבי במחטף הבית, והייתי שומם ממראה עיניי. 5 ימים בשבוע עבדתי בגופי ובמוחי בכל הני ההלכות הקשות, וביום השישי הנני חופשי, ואלך בערב לשמוע את החזן המקבל את השבת, פעם בבית הכנסת ופעם בבית המדרש. הנני מזמר עמו, ואני רואה אותי עומד לפני העמוד. 40 שנה עקות בדור, קולי מתרומם, בדמיוני כמו כל העם מתקבצים לשמוע רינתי, ואני עולה על מעלות הארון. ויהי בוקר, ויהי ערב, הגיע קץ העשרת הראשונה לימי חיי. שכינתה בגלותה, אמי מתה ב-28 לימי חייה, ואני ועוד ילדים 2 נשארנו יתומים. ליבי שהתמוגג בבואי למקרא ויישא קולו ויבך, לא הרגיש אז רק איזה תימהון, וצללי נפשי כיסו אותו. גם את הנרות אשר הדליקו למרעשותי אמי בשוכבה על הארץ, ואת המיטה של חבלים, אני זוכר. נדמה לי שמלאך המוות הוא איש תמה ומחשף, הוא השטן, הוא המלאק, הוא נחבי בן ופסי. אותו שם שעלה בי מימי המקרא, די היה להפיג את צערי. ודמיוני מושל ממשלה בלי מצרים. פעם מצאתי בלכתי אל בית הריחיים של רוח, במגרש הפנוי בהיקף העיר, 8,673 רובלים. לא כך, 19,305 מצאתי אז, ובניתי ישיבה בגן, ותלמידים 10 יושבים לרגלי. פעם הייתי רבי יהודה החסיד, והייתי מתגולל בשלק כדי לקדש עצמי לקוני, ולהכין אותי להשגת שיחת חיות ועופות. ופעם ציירתי לי כי גם אבי מת, חופשי הנני לנפשי מעול החדר, ואני מלמד את ידי להקות בקורנס על ברזל מלובן אצל פלוני הנפח, שרגיל הייתי להתגנב אליו ולראות עבודתו. בכל רחבי העיר ירחמו אותי כיתום בעין אב ואם, ועל ליבי עולה רעיון משחית להצית אש ברחוב אחד, ועלה הלהב המלהיב עין השמיימה, והם לא ידעו כי ידי עשו זאת. שכינתה בגלות.
יושב הקדוש ברוך הוא בשמי מרומים, והשכינה לבושה בגדי אלמנותה. כשאהיה גדול בימים, אכתוב ספר, ואהיה נמנה בין חוברי חבר. מעשה בבת מלך שנשבתה, והלך המלך ופדעה. בת המלך היא הנשמה, השביה היא היצר הרע, והמלך הוא היצר הטוב. בדברים כבושים אלה הכין אותי אבי לבר מצווה. ואני אמנם שמחתי ביום הנחת תפילון על החדשה ועל התמורה. ובערב ההוא נשאתי עיניי, לא בת מלך הייתה, כי היא אישה כבת 30, יפה ועשירה ויושבת לבדה. ובשלוח אותי אבי אליה ללוות מאיתה 10 שקלים ליום השבת, ואיש אין בבית הנאה, חיבקתני בעלת הבית ותנשקני. אש זרה, כנדהם הייתי כל היום ההוא, חפץ לצעוק ולהשתולל ברחובות, ובצאת השמש שמעתי כל מנגינה עמוקה עולה מרחוק. בשופר כי יתקע ירננו עצי היער, הרים ירקדו כאלים. מי נתן לשור הבר חילו לצחק כך עם לוויתן? מי יגער בים ובמלואו? הלא רק זה מספר אנוכי היום, אבל הרשו לי לציין בזה תורה אחת בתעלומת הנפש. האדם הוא סכום החטא והאש העצורה בעצמותיו. זה המקור לידי האדם העושות תושייה במחשבה, בשירה או במעשה, להער או להיטיב. מהאש הזרה יבואו רוב הגעגועים, המעברים כל דבר חי בנו וממלאים אותנו המיית החיים. הצדיקים והחושבים הם לרוב רק גלגולי רשעים. חידה היא בעיניכם, שמרו על נפשותיכם. סוף הקטע הראשון בסיפור בין הפטיש לסדן. סיפורים מאת מיכה יוסף ברדיצ'בסקי. הקלטה זו של ליבריבוקס נמצאת במרחב הציבורי. הוקלט על ידי עומרי לרנאו, מבשרת ציון. בעין תקווה, בין הפטיש לסדן. קטע שני. לך לך מארצך, ואקום ואלך מקייב לברודי, מברודי להר המלך, משם הלכתי לליפסיה ומשם לבזיליה. נודד הייתי מגוי אל גוי. ישבתי על ספסלי בית מדרש המדעים בטרם שידעתי את העולם ואת החיים. נפתלתי את העמל ללחם מבלי דעת מהיום למחר. מצאתי לי רעים ולא ידעתי מהו אדם. את מסתרי הנפש חיפשתי בספרי המשוררים. וחוקים לנשמה ביקשתי לי מפי חושבים. ישענו היה לי כספר החתום, ואחפש אחרי דברי דת אל במחקרים. לו שאול שאלו אותי אז לאמור, מה חפץ אתה ולאן פניך מועדות? לא ידעתי השיב. ואם יבוא איש לחדרי ויאמר לי, מה לך כל אלה? קום ועלה אל ארץ חדשה, שם תיטע כרם או תזרע שדה? גם כן שמעתי לו. הד שר החיים בא ומנשב בקרבי מעל ערימת הספרים, ובשבתי לפנות ערב בחדרי לבדי, ליבי הומה ומבקש חידות. למה נוצרתי? מה אני עושה עלי אדמות? הוי, זעם החירות. הוי, עולם בעל דו פרצופים. כחלום בהקיץ היו לי כל הדברים שאני רואה, וכאין תמיהה ארוכה הייתה מלווה אותי תמיד. מי ינבא לי מה יבוא ביום המחר? מי יפתור לי את האתמול? מי ייקח אותי בידו וינחני למקום שאני שואף אליו? תוגה חרישית מנשבת בעולם. הרחקתי נדוד
ואיזה דבר אני נושא בי. כמה אני לפדות את נפשי ובשוויה אנוכי. אם 70 או 50 שנה יהיו ימי חיי האדם עלי אדמות, אם 40 או 30, או גם פחות מאלה, אמר אחד החושבים, תעודתו הרוחנית ומעשהו בעולם, לפי אשר התוותה לו ההשגחה, לא תפחת ולא תמעט. יש קונה עולמו בשעה אחת, ויש מאבד בשעה אחת את עולמו אשר רכש לו כל הימים. שבעתיים ייכשל האדם וקם, ויש אשר יבקש האדם את אורחו בכל מה שלפניו, ולא ימצא. הפילוסופיה פתחה לי את דרכי, או ביקשתי למצוא בה את דרכי ואת חידת חיי. אם טיפלתי בהגיונות ובמחשבות, אם טלטלתי את עצמי בחללה של הוויה, רק את חיי ביקשתי, ורוחי הסוער הוא הסיעני לטפס ולעלות. עד כיכר לחם באתי וידעתי עמל וצער, ואמרתי, אעלה על במתי אב ואראה צפונות. הוי גאוות אדם, הוי גלוי עיניים ונופל. למרחק הדעות נשאני ליבי, חדרי היה מלא ספרי תעלומות עולם. ביקשתי מזימות לאורחות חלד ואמרתי, בזה תחיה ולא תמות, ואף אתה תחוק חוקים ותציב ציונים. צעיר בן 22 מאפיל בתליתו על דברים רחוקים ממנו, וחושב את עצמו בין בוני עולם. על פיסת נייר שבאה לידי מאז, מצאתי כתוב, וסלח לאבון הגיונך, כי רב הוא. שבע פעמים יפול האדם ויקום. אם יפת אדוני ליפת, אם ישכון באוהלי שם, דורות הראשונים ממלאים בעוזם את הדמיון בחזון. צורכי היחיד נעלמים דומיה, ואני שומע רק קולות ימים עבר. זכרו ימי עולם, בינו שנות דור ודור. וישמע את מפעלות דברי הימים בחיבוש, והתעוררות גויים וממלכות, וישמע תרועות שעון העמים. את יום אדוני כי יבוא על כל בשר. גם אל כל פקודת הצדקה אני מקשיב, ואחוש מזימות שדי להיטיב לעניים ולהעביר דמעה. חרב כי תעבור בארץ, שיר תהילה ישירו לה, ושלום יבקשו ענבים. אדוני הוא איש מלחמה, והוא גם יברך את העולם בשלום. שניות, שניות בעולם ובחיים. שניות אנו רואים במלכות הדערה ובמלכות הדרקיה. מימים ימימה ניתנים לנו התשובות והמעשים. השואל נותן עליהם את נפשו לשווא. מחליפים אנו את הפילוסופיה בספרי התורות, את קורות הזמנים בדעות. נפשי שוטטת, יתכווץ הלב, למדתי דעת הטבע, חשבון ודעת ביקשתי, ורוחי לא מענה מנוח. משורי עולם ומבקשי נתיבות עומדים על דרכי. את שפתם משמע, ואת החידה לא אבין. לי יאמר, הרי שלך לפניך, וליבי לא ישקוט. יום ירדוף יום, ושנה שנה. הקיץ יגדיל תמהוני, וירחי חורף ירבו את בדידותי. אם לבדי אני, נפשי מבקשת קרבה, ובבואי באנשים, שמשם לא יאיר. הליל ימלא אותי עצב, וגם בבוקר צערי לא יפוג. בחוצות קריה אני הולך ואתפס בדמיוני. אני אפגוש מכר ברחוב, נלכה יחדיו, ולא נסיח. מה יום יומיים? מה לי עכשיו ומחר ותמול? כולם יישא הרוח. אמור אמרתי כי אל ארץ חדשה אלך ואשנה את מזלי, וטועה אני.
אמרתי שבמלחמת הדעות אלבש עוז, ואך נופל הנני. לא עברתי את הירדן, ועייף אני. רבות ביקשתי בעולם, ומה עלתה בידי? חיי נמקים. לי תחסר אחיזה בנפש ואחיזה בחיים. לי תחסר שררה על עצמי ושררה על דעותיי. בשדמות אחרים רוחי יפליג. מוחי הוא מושב זקנים. בבית ששכרתי לי בו חדר לשבת, חושבים אותי למוזר, ואני לא אשים ליבי לזה. הכל מוכן והרשות נתונה, ואת העולם אני נדון. את חיי לא תיקנתי, ואני עוסק ביצורי שדי. נודד אני בשעה שנפשי מבקשת מראה. נדחה אני ממקום למקום, ומרגוע לא אמצא. ואני מתאמץ להשתקע בדבר אחד, וליבי הוא כמעבר למחשבות ודעות שלא קרתין. הנני מבקש את דרכי, ואראה את חורבות הר חורב וחורבות עולם. אם מקום ואלך, לא אלך לבדי, ואם אשכב, ביעותי עמי יבהילוני. שם בין שבטי יח חוצבה נשמתי, נולדתי בין החומות. קוראים לי שמעון בן משה. קראו לי בן עמי, קראו לי בן עוני, להשכיל יצאתי ולהרחיב ידיעותיי, וכמו יד שלוחה לגרשני. לשב יגיעי, יגיע אבותיי, ויגיעכם אתם. קוראים אתם לתחיית המתים, אולם חצבו לנו קברות. יאושי הולך, הלוך וחזוק. הנפש תתגעגע אל ההן, ולאו, היא אומרת. האהבה והרעות חסרות לי, וכו אני מרבה לשאול. החיים הבלתי נתפסים ביד, היו יהיו לעננים קודרים, והגשם לא ירד. 1,000 שנה כיום אתמול, ובעיני היחיד, הד רגע לנצח. בחדרי אני יושב, ואחבק זרועות עולם, וליבי יהגה נחיים. ואחוד לכם חידת החיים. ממעמקים קראתי לאדוני ואין פותר. קשר קשרתם עליי להממני ולדכאני. הוי אלוהים אדירים, למה יצרתם את האדם לענותו? שמענו למור כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם, ואני אומר לכם, גם הרוח הצק יציק לאנוש. שמעתם למור, עבדו וחיו, והחיים לא יבואו. השבעתי אתכם רגשות נפשי, חידלו לענות אותי, חידלו למגר ולנתק, חידלו לסעור. השבעתי אתכם מחשבותיי לדעת כי מה שהיה הוא שיהיה, ואתן חדשות תבקשנה. ומי תיקן לב האדם, מי יחדש את אורחו בכל פעם, מי יבהיק את הנר בנו, ומי יחבא את הנר? שומם אני, שוממים אתם, כולנו שוממים אנו. סוף הקטע השני, בסיפור בין הפטיש לסדן, מאת מיכה יוסף ברדיצ'בסקי. סיפורים מאת מיכה יוסף ברדיצ'בסקי. הקלטה זו של ליבריבוקס נמצאת במרחב הציבורי. הוקלט על ידי עומרי לרנאו, מבשרת ציון. באין תקווה, בין הפטיש לסדן, קטע שלישי. תחייה, יאיר השמש, 1,000 שנה כעין הינן מול אור הבוקר וטהרת הבוקר. לא חטאתי, לא אביתי, לא פשעתי. מנוחה בליבי. מצאתי את אלוהי ומצאתי את דרכי. כל האומר מהבל הם כל בני האדם, אינו אלא טועה. כל האומר החיים יגעים, אך טועה הינו. הקשיבו אל שירת היום, קחו מלוא חופניכם מהעולם הניתן לכם. אל אלוהים שוכן בערבות, ואנחנו
אליו נתפלל. יתגלה לנו בחזון ואנחנו רואים מעשיו. אם מכמני האהבה היו לי למנה, אם הוד החיים חזיתי, אם מחשבות רמות נפלו בחלקי או דברי שירה, בכל אני מכיר את מתנת בוראי אליו אשתחווה. בבוקר לא אבות אחד באו ניצני התחייה. הסער מתחולל, יהום הרוח. אמרתי, לא אוכל לקום, והנה לי יד ושארית. מה לי ראשונות ואחרונות? מה לי נטיעות שנטעו אבותיי ושיטעו הבאים אחריי? אנוכי אהיה לבני דורי לפה ואמצא את הדיבור. בעודם השמיים נדמה לי כמו כל העולם כולו יהלום חלומו, וכמו הכל מחכה אל הרינה ואל התפילה. פעם נשקעה נפשי בהד השירה, ואיבלה בהמיית חלד, ופעם הייתי אני לכלי שרת לכל אשר מסביב. הזיה, אתם אומרים, אבל את אשר הרגשתי אני לא תבטלו. דמיונות שב בעיניכם הדברים, ואצלי הכל שריר וקיים, החלום והחיים. יש שעות לאדם שהעולם נכנס בו, יש שעות רמות שהאדם שומע אל ליבו. יום נע ירדוף יום, ירח ירח ושנה שנה. הנה עולה ויורד, יורד ועולה, הגידו לי את קיצי, הגידו לי מה יקרה אותי ואתכם. אני נושא חבלי משיח בנפשי, לגאולה ופדות שאוף אשאף, ליבי אינו ברשותי. בן חורין אנוכי ועבד גם יחד, נושא אנוכי בליבי את האור, בעוד שהכל חושך מסביב. לעוף אמרתי, והנני קצוץ כנפיים, אחלום חלומות עמי וליבי יידחה מקלע אל קלע. על פרשת דרכים אנוכי עומד, ובידי אין להסמיל או להימין. קללת אלוהים מאז רובצת עלינו, מתי נשמע את הברכה? השמיים שמיים לאדוני, והארץ מלאה חתחתים. אם תבחרו בטוב, או תראו ומריתם, אין לשנות. צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. 110 פעמים ידעתי את הדבר הזה, ובפעם 101 יכאיב לי. אמרתי, אשוב אל עמי ואל אלוהי, וגם זה לא יקל לי. בכו אבכה על שברי. על משכבי בלילות, את ינום הכל מסביב, הנני נשקע בימי געגועי וחלומותיי. מי יעצור אז בידי? מי יאמר לי מה תעשה? עשירים הם החיים, אבל נתונים אנו בכלוב. להאיר נוצרנו עלי אדמות, והאור ייקווה בכל פעם. לי ראה, אשב עמו, והוא מואס בחייו. מנסה אנוכי לנחמו ולדבר על ליבו, ובסתר ארגיש שלא כנים דבריי. אמרתי לתאווה, הציתי בי אישך, וגם החטא אינו מעבר, אין תוך בכל. לוחות ושברי לוחות מונחים בארון, ויום יבוא וגם הארון יישבר. את נפשי אין אתם יכולים לקחת ממני, ואתם מהרסים את גיבי. יום לאדוני צבאות על כל גאה ורם, להשפיל ולגדע. יום לעברת יום, לעברת שמיים, על כל אדם בצלם יתהלך. נודו לאדם, נודו למבורך ולמקולל. אל תבקשוני בשלבים, אל תבקשוני בחריבים. בשניהם תמצא נפשי, לשניהם היחל. והנה, כי טוב מאוד זה המוות. אשרי לא ילדתו אמו ולא ראה את הארץ. וינחם אדוני, ותנחם התולדה. קולר תלוי בנו מימי בראשית. שני אנשים היו לי למעוז באחרית הימים, שפינוזה ואוריאל אקוסטה.
את גיבי נתתי למלכים ולחיי לכלימה. בשוכבי לפני אסקופת בית המדרש, ובעבור כל העם עליי וידרוך ברגליו, ניצב ברוחי ואקח נקם בכל. משה קילל את עמו, אחיה השילוני קילל נשיא, ירמיהו קילל את השבטים, ויתענף אדוני בכל הדורות. עבדים היינו ועבדים אנחנו. שלשלאות של ברזל ניתנו ברגלינו, ואם גם נפרוק אותם, נכשלים אנו בלכתנו. הנה שביב של אור ושביב של שלג. היקווה ונתקרר, ניקווה ונתקרר. הכל הוא גי צלמוות. משה כתב את ספרו ואת ספר איוב, ויפתח איוב את פיו ויקלל את יומו. סוף הקטע השלישי בסיפור בין הפטיש לסדן מאת מיכה יוסף ברדיצ'בסקי. סיפורים מאת מיכה יוסף ברדיצ'בסקי. הקלטה זו של ליבריבוקס נמצאת במרחב הציבורי. הוקלט על ידי עומרי לרנאו, מבשרת ציון. בעין תקווה, בין הפטיש לסדן. קטעים ד' וה'. ד. חי נפשי, אם לא ביד חזקה אשפוך עליכם את רוחי ונתתי לכם את אמריי. שנות הדמיון עוברות וימים באים שבהם יחדל האדם להילחם את רוחו ויחל לכבוש את החיים אשר מסביב לו ויתעמל לעשות נפשות למחשבותיו ולדעותיו. העולם אשר מחוץ לנו לא נלוש מאותה העיסה אשר ממנה נלושו נפשותינו. עיסה זו אחרת היא לגמרי. מהי השרת הנפש אם לא כיבוש הלבבות? הדבר אשר ייתן לנו ערובה כי נערנו לא יכבה הוא החפץ להעיר. אין בן דוד של אדם בא אם לא ימצא את משנהו, את יורש נפשו, ורוחו הוא. לא נראה מחשכי תהום אם נדע ששפתיים תהיינה דובבות מחשבותינו. אמנם האפס יפתח לו אור, ואיזה רגש מאיתנו ימלט והולך ומתנהל מלב ללב. אחרי ימים ושנים של יגיעת בשר ורוח עולות תקוותיי. בודד אני, אמרתי, נגזרתי. ושבתי וראיתי כי רק ימי צירוף היו לי ימי כעס ומרי. הדת הנגלית היא המביאה לטהרת האדם וקרבתו אל קונו. לא בעל ההזיה שבי כה מדבר, כי אם בן האדם הרואה תוכן חייו בטהרת הרוח והמעשים. ממלכת המחשבות והרגשות לא תספיק לי. רק אחת אבקש, ידיי תהיינה נקיות ועל שפתיי לא תעבור מרמה. אם אומר, היטיבו ושפו מעשיכם, ישכני נחש, אם אנוכי הרע לעשות. למה תקרא את נפשך? קום ועשה ויכול תוכל. אבל גם כרוז אחר אני שומע לאמור, את עצמך לא תיקנת, ואתה בא לעורר את הלבבות. קשים הם דרכי החיים, נתמתמו הדעות ונשתבשו המעשים. איש איש לדרכו הולך, ואת האמת לא יבין ולא ישמע. ושמתה הארץ, ושמתה ההטבה, ושמתה כל דעה ישרה, אין חפץ ואין אור. מדוע בא אלוהים את האדם לשחט את דרכו? מדוע נתן לנו הטוב ונבחר ברע? מדוע אין צדק ואין יושר? ברית קרא האל עם משפחות האדמה, והמה יעבטו משפט. מוזגים לבני אדם את הכוס, והמה שופכים אותה על פניה. הביטו אם יש מכאוב כמכאובי. מהי היהדות?
השאלה מנסרת תמיד, והתשובה שנתנה לנו התולדה היא מעיקה. לתקן עולם במלכות שדי באתם, ואת עצמכם לא תיקנתם. לא הגלה הקדוש ברוך הוא את ישראל בין העמים, אלא שיתוספו אליו גרים. החרשים שמעו והעברים הביטו לראות. מי עיוור כי אם עבדי וחרש כמלאכי אשלח? מי עיוור כמשולם ועיוור כעבד אדוני? ראות רבות ולא תשמור. פקוח אוזניים ולא תשמע. אדוני חפץ למעד צדקו, והוא עם בזוי ושסוי. מי בכם יאזין זאת, יקשיב וישמע לאחור, יקשיב וישמע. ויגש אליהו ויאמר, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסיפים? ולא ענו העם אותו דבר, לא עשו זאת אבותינו ואנו. יום לאדוני צבאות, אבל לא בא עוד, אל דעות אדוני, ואנחנו לא נדע. קטע ה' אהבה ומסתמה. שני היסודות הנפשיים האלה היו לבני ישראל לנחלה, מעט מעורב ומדריכיו. וינחם משה, וינחמו הנביאים, וכן כל אלה המעטים השרידים, אשר היו בכל הדורות. הנחלי ואכלה אותם, כה דיבר אל מוציא עמו ממצרים. כי לי בני ישראל, עבדים הם ובנים. ויבחר אדוני בנו מכל העמים לייסר אותנו. רצה האלוהים לזכות אותנו, ואנחנו כחייבים נתהלך. תוגת עולם מלווה אותנו, מצטער הלב וחולם. 2,000 שנה חבלי משיח, וזה עדיין שליף מסניה ולביש מסניה. ביקשו לרומם אותנו במחשבות ואמרים. גם נכאי השירה לא נעלמו מאיתנו. ליל ארוך, מתי יבוא הבוקר? כל ישראל ערבים זה לזה, וגדוליו המה רק אחים לצרה. אדוני ילחם לכם ואתם תחרישו. אדוני מפוצץ את לבבכם, ואתם אוחזים בקרנות המזבח. שומו שמיים, תחרד הארץ, התקבצו כולכם לנוד לנו. בלכתי לסוח עם אחד מראי בגן הבירה, ופתחתי לפניו סגור לבבי. תשובה אחת בפיו. נלכה אל ארץ אבותינו, וירשנו אותה. לשם הדברים האלה, שר יגוני, והיא כמשתומם, ומאז גם אני בין החולמים. בראותי בחוץ אנשי חיל צבא, התעוררו בי געגועים לדגלי ציון. כל אספת עם עוררה בי רגשי עם. מה שהיחיד אינו יכול, הציבור יכול. מה שהנשמה דובבת, יהיה לכל תרועה. נלך ונעשה, נעשה ונלך. נחמו, נחמו עמי, יאמר עליכם. דברו על לב בני ישראל וקראו אליהם, כי נמלאו צבאם, כי נרצו. למה תאמר יעקב, נסתרה דרכי? הרם את עיניך, והחלף כוח. אל תירא עבדי יעקב, כי עמך הצדק. הראשונות הנה באו, ואת אשר לוקח מאיתך, אליך ישוב. שירו לאדוני שיר חדש. ואומנם נשיר גם את השיר הזה על אדמת מיכר. לירושלים נישא את עינינו, ובגולה אנו נוטעים מטעים. בית כי תבנה ממסד עד התפחות, וידעת את מוצאיו ומבואיו, כי אתה תגור בו, אתה ובניך, וכל אשר יישאו את שמך אחריך. מחשבה בלבד מבלי מעשה אינה עושה כלום. ודמיון בלי רצון יהיה לרועץ. העם ייבנה מן הגורם ומן היקב, מן השדה ומן העבודה אשר יעבוד. אל תנסו לדבר רמות, הראוני את מעשיכם. וירא בחלומי, והנה כל המון בני ישראל נפוצים הם על פני האדמה, הם
ונשותיהם ובניהם מתפללים. ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים. ויראה אריות שנשרו שיניהם, וזאבי ערב נטעו אחר הכבשה. וישמע, והנה סער מתחולל, וישמע את הרעמים, והקשיב על משברי הרקיע. ברית קרא אדוני לאברהם אבינו שלא לחלותנו, ולהביא אותנו אל הנחלה. והגלים ישטפונו כל הימים. ליבנו הולך מדחי אל דחי. אחת דיבר אלוהים, ושתיים זו שמענו, ובשלישית נקום ונחיה, יהום הרוח. בשעה שראיתי כליון עם ואדם, אמרתי גם אני, יקרו. חפצתי לבנות לי בית. מי האיש הירא ורך הלבב ישוב לביתו, ואני הצעתי אש בביתי, שלחתי מסעות נפשי מעל פניי. יהי רצון שינצחו הראלים את המצוקים, ואני את שניהם החרבתי. זקנתי בלא איתי, נסחפתי אל אחת הכהונות להיות עוזר בבית אוצר ספרים. יום יום אני עובד משעה התשיעית בבוקר עד השנית בצהריים, ואחר כך אצא אל חדרי אשר בפרוור העיר, שם מיטתי, ספריי וכל עולמי. בימי הנוער מדדה האדם מכינו, וגם בשבטו בקרן זווית הוא בן העולם. בימי 40 ו-50 ילאה האדם, נופל המסך או הקיר המבדיל. אם אזכור חלומות והמיית ליבי, רק אשתומם. מה לי העבר? מה לי ההווה? כבתי כברות לי הכל, וגם שפת המצבה לא אשמע. סוף הקטע החמישי וסוף הסיפור באין תקווה בין הפטיש והסדן מאת מיכה יוסף ברדיצ'בסקי.